עכשיו אנחנו רוצים לדבר על השדה המשלים לנתב"ג. אתמול היינו בכנס מאוד מאוד חשוב במועצה האזורית עמק יזרעאל. בעצם כנס שעסק מדוע צריך להתנגד להקמת שדה תעופה בעמק יזרעאל ולעודד שדה תעופה בנבטים בדרום. שם יש הרבה מאוד יתרונות ואין את החסרונות שיש כאן בעמק. דיברנו הרבה מאוד על הנזקים לחקלאים, על הנזקים לחקלאות, על העובדה שהמשאב אולי החשוב ביותר שאנחנו נתמודד איתו בעוד 50 שנים זה בעצם המזון, ואנחנו נצטרך להילחם עבור מזון. וכאן בעמק יזרעאל שמגדלים לא מעט יבולים שנותנים לנו מזון, אנחנו מוותרים על כך בשביל בטון, בשביל מסלולי המראה ונחיתה, בשביל חניונים. שלום לירון חנן, הוא מרכז צוות מומחים לחלופת שדה תעופה, אבל לא בנבטים, אלא באי מלאכותי באזור טירת הכרמל. שלום לך. שלום וברכה ירין. אנחנו אתמול שידרנו מהכנס, ואתה וגם דוב רוזן הנחמד הגעתם והצגתם לנו חלופה, וגם קצת טיבלתם את זה במרירות ואמרתם יש פתרון מתחת לאף, פתרון שאף אחד לא מדבר עליו. נכון. ספר לנו. אוקיי, למעשה מדינת ישראל כבר מתחבטת, אני חושב שלפחות 40 שנה בנושא של הקמת איים מלאכותיים כפתרון לעתידי להקמת תשתיות ואפילו למגורים בעתיד. השטחים הקיימים במדינת ישראל, הקרקעיים, היבשתיים, הולכים ומתמעטים, המדינה נעשית יותר צפופה, בעצם האוכלוסייה הולכת להיות מוכפלת. אז מעבר לזה שזה ייצור עומס גם בשדה התעופה בן גוריון, זה ייצור עומסים נוספים על הקרקעות הפנויות. ובמיוחד הקרקעות החקלאיות, כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר בהכפלת האוכלוסייה שצפויה לנו בעוד 30 שנה, אנחנו אומרים להיות כבר מעל 20 מיליון ישראלים כאן, והמדינה לא גודלת, אתה יודע, אנחנו לא כובשים באמת את עזה, וכנראה שלא נגיע לביירות. אתה אומר, יש גבול עד כמה נוכל לבנות לגובה. הפתרון קיים מתחת לאף, משום שבמאות, הוקמו בעולם מאות איים מלאכותיים לצרכים שונים, גם לשדות תעופה. אני מכיר לפחות 20-25 שדות תעופה בינלאומיים, חלקם, אולי חלק מהמאזינים גם כן נחתו בשדות כאלה, יש הרבה כאלה, והפתרון הזה קיים בעיקר במדינה כמו שלנו, שיש כל כך הרבה עומס על הקרקעות הקיימות, לא משנה אם זה שטחים חקלאיים או שטחים אחרים, אין לנו את הלוקסוס לבזבז אותם על תשתית שזללנית בקרקעות כמו שדה תעופה. ואתם בעצם מביאים, גם רק דיברת על דוגמאות, רק נגיד שאתם מביאים דוגמאות במסמך שלכם מסין, מיפן, מארצות הברית, דרום קוריאה, אפילו מטורקיה כאן, השכנה שלנו, אוסטרליה כמובן, מדינות מתקדמות שגילו את הפתרון הזה מזמן. גילו, לפעמים, חלקם הקימו כבר בתחילת המאה שעברה כבר התחילו להקים איים מלאכותיים לשדות תעופה. אז זה לא משהו זה לא טכנולוגיה שלא קיימת ולא ידועה ולא מוכרת, זה טכנולוגיה מאוד מאוד נפוצה ואפשרית. ועכשיו היתרון של דוב רוזן שהוא איתי בצוות, הוא אחד מהמהנדסים הימיים הבכירים במדינת ישראל, שכמעט כל תשתית ימית שאתה מכיר פה בארץ הוא היה מעורב בה, ואיתנו היה בצוות גם אוגו מרום, שגם היה טייס, אבל גם היה אחד ממתכנני שדות התעופה הגדולים בישראל. לצערי הוא נפטר כבר. ואנחנו מדברים כבר שנים על הפתרון הזה, שהוא ממש לחוץ למדינת ישראל כמו אוויר לנשימה, ומה שמעניין, שהוא גם מבחינה כלכלית, העלות שלו היא כבר כמעט משתווה לעלות של הקמת השדה ברמת דוד. כך ש... והוא צפוי להיות הרבה יותר יקר, הוא צפוי הרבה יותר גדול, נכון? הוא אמור להיות שדה הרבה יותר גדול שמאפשר הרבה יותר. בוא נגיד, זה השדה, אנחנו לקחנו את השדה בממדים שהגדירה ועדת שפרן ב-2017 נדמה לי. זה היו הממדים שהמדינה הגדירה לעצמה למעל 20 מיליון נוסעים, עם אפשרות, עם אופציה להוספת מסלול נוסף, מסלול המראה נוסף בעתיד. אז לקחנו את כל הנתונים האלה, ועל פי זה יצא שזה שדה עם מסלול של 3,300 מטר ו3,000 דונם עבור כל התשתית הנדרשת בשדה, שיהיה מחובר בגשר ליבשה. זאת אומרת, הוא יהיה במרחק של, אם אני לא טועה, אני מסתכל כאן במפה, במרחק של קילומטר 600 מהחוף. קילומטר 600 יתחיל. זה גם לא פוגע בחוף. בדיוק, והמסלול עצמו יהיה במרחק 3 קילומטר.
כך שיש לנו... מצפון לדרום, נכון? המסלול הוא מצפון לדרום. המסלול יהיה מקביל לחוף, ככה שהוא לא ייצור רעש בחוף, וגם אף מטוס לא יעבור מעל היבשה. כל המטוסים יעברו רק מעל הים. אז אין פתרון יותר טוב מזה, גם מבחינה סביבתית, גם מבחינת רעש, גם מבחינה של חיבור לתחבורה ציבורית כמו רכבת וכביש 2 גם. מה העומק של האזור הזה, 3,000? הים מתחיל שם בעומק 16 מטר, והעומק הכי גבוה זה 30 מטר. והיום בעולם יש כבר דוגמאות, גם בארץ דרך אגב, יש היום המזח הענק שהקימו באשדוד, הוא בעומק דומה. ספר לנו כמאזינים, פרקטיקה אולי בקצרה, איך בונים אי מלאכותי. אוקיי, בוא אני אסביר לך איך זה נעשה. קודם כל, הבנייה מתחילה עם שובר גלים, שזה בעצם מקבץ של סלעים וגושי בטון וכו', שתפקידו לאפשר את ייבוש הים. עשו את זה דרך אגב מה שראיתם עכשיו בנמל המפרץ או נמל אשדוד, זה אותה טכנולוגיה. ולאחר מכן, אחרי שעשו את השובר גלים, מתחילים למלא את השטח בחומר מילוי. מה זה חומר מילוי? זה חומר שקוראים אותו בקרקעית הים, והחוכמה היא, כדי להשיג את זה בזול ולא בעלויות מטורפות, החוכמה היא למצוא את המקום הכי מתאים והכי קרוב, שגם עלויות הקריאה וגם עלויות השינוע וגם סוג החומר יהיה מתאים למילוי. והיות ודוב רוזן עבד גם במכון לחקר ימים ואגמים, אז הוא גילה באחד מהמחקרים שלו אתר גדול מאוד, לא רחוק מאשדוד ואשקלון, שנמצא בעומק 100 מטר, ושם אפשר לכרות את החומר הזה. ואנחנו דורשים או מבקשים ממשרד התחבורה, בואו תבדקו את זה, בואו תעשו את הבדיקה, אנחנו מציגים לכם את כל הנתונים, יש לנו את המומחה שגילה את המקום, תנו לנו את האפשרות. נגיד שאתה בעצמך, בהכשרתך, אתה גם מומחה בניהול סיכונים, זאת אומרת, אתה יכול להגיד לנו מה יהיה סיכון של מטוס שנוחת בים, למי מאיתנו שמפחד מטיסות? אוקיי, אז הוא לא שונה... אתה מדבר עם אחד כזה. תראה, מי שנחת בהונג קונג או בטוקיו, בכל המסעדות האלה, או בסינגפור, זה הכל מבוסס על שדות שקרובים לים, כן? אז אני לא רואה סיכון יותר גבוה ממה שיש שם במקרה שלנו, כן? זאת אומרת, כל מי שטס היום להרבה מאוד שדות התעופה בעולם, אפילו לבוסטון, כן? זה שדות שהם ממש נושקים לקו המים. מבחינת רוחות, סופות, דברים כאלו. בדקנו גם את זה כמובן. בדקנו גם את זה, זה אחד התנאים שהתעופתיים החשובים. ומסתבר שחוץ מימים בודדים בשנה, ממש בודדים, אני מדבר על עד היום אירועי קיצון מאוד מאוד נדירים, אין סיבה שהשדה הזה לא יפעל 24/7. עכשיו ירון, אני רוצה להתמקד בזמן שנותר לנו, ולמה לא? אתם, כמו שהזכרתי את זה קודם, הגעתם קצת זעופים, שבכלל לא מתייחסים לחלופה שנמצאת לנו מתחת לאף. קודם כל, מי לא מתייחס לחלופה הזו, ולמה? אני קודם כל רוצה להגיד לנו, אנחנו תושבי הצפון, בוא נתחיל ככה, כולנו תושבי הצפון, אני תושב חיפה. השדה הזה, שאני מדבר עליו, יהיה ממש מול העיניים שלי. אגב, הייתה הצעה באמת אי מלאכותי שימשיך בחיפה. נכון, אז שם הרבה יותר מסובך והרבה יותר יקר לעשות את זה, וגם זה כנראה בלתי אפשרי בגלל הכרמל מצד אחד והנמל מצד שני, אבל באזור שאנחנו מציעים אין שום מגבלה, ומה שאנחנו אומרים, בתור תושבי הצפון, שהם הפוטנציאל הגדול ביותר של מספר הנוסעים היום, גם לא אנחנו קבענו, זה ועדה ממשלתית קבעה, הרבה יותר מאשר בדרום, אז יש לנו, אנחנו רוצים גם, כשאנחנו נוסעים לחול, אנחנו רוצים שהשדה יהיה קרוב אלינו ולא רחוק, לא לנסוע עד לנבטים כדי לטוס לחול. אז לכן יש לנו גם אינטרס שזה יהיה בצפון, כתושבי הצפון אני אומר, כן? ומצד שני, שזה לא יהיה פוגעני כל כך כמו ברמת דוד, והשדה ברמת דוד יגרום למפגע אדיר, וגם לפגיעה סביבתית קשה מאוד, וכל הצביון של העמק ילך לאיבוד, אז על זה אין ויכוח בכלל, כן? זאת אומרת, הם לא באים ואומרים, לא, זה לא טוב, התוכנית בנבטים לא טובה, אתם באים ואומרים, אפשר גם וגם, אפשר גם לתושבי הצפון, מי שאומר שהתוכנית בנבטים לא טובה, זה חיל האוויר, אני ישבתי איתם, אני מכיר טוב, שני מפקדי חיל האוויר שישבתי איתם לשעבר, הסבירו לי בצורה טובה מאוד למה נבטים לא מתאים להם. מה אמרו לך? אני עד עכשיו לא מצליח להבין. אני לא מתווכח, אם פעם תרצו אני אשב איתכם, אני אגיד לכם מה הם אמרו לי, הם הסבירו לי זה לא רק מבחינה ביטחונית, אלא גם מבחינה... זה בעיקר כלכלית, וזה מה שמרגיש שחיל האוויר. אני לא אהבתי את האמירה הזו שזה שיקולים כלכליים, זה לא נכון.
חיל האוויר אצלו בראש ובראשונה, ואני לא משמיט אותם כי אני מאוד מעריך את חיל האוויר. השיקול שלהם הוא תמיד ביטחוני, אבל גם שיקול של בטיחות טיסה. אני מדגיש בטיחות טיסה, כי באזור הזה יש התנגשות עם נתיבי טיסה צבאיים, נתיבי תעופה של נתב"ג. לכן יש שם מרווח מאוד מאוד צר לתמרון. אבל זה מה שהם הסבירו לי, אני לא מתווכח איתם, אני לא בא להגיד מה השיקול שלהם. אני רק בא ואומר, בתור צפוני, אני לא רוצה לדחוף את השדה לנבטים. אני רוצה שהשדה יהיה בצפון, אבל שלא יפגע באף אחד. וניסיתם, כמה זמן אתם מנסים לדחוף? כמה זמן אתם מנסים, ירון, לדחוף את החלופה הזו? הבעיה העיקרית שמונעת מאיתנו להתקדם, ואנחנו נשבנו עם כל מי שצריך. אני אומר לך, ברמה של שר ביטחון וברמה של הנהלת משרד התחבורה, הגופים הכי זה. תראה, רשות זאת התעופה, בתקופה של חגי טופולנסקי, מאוד ברכה על הפתרון שלנו, וחגי עצמו אמר לי אתמול בכנס שהוא מנסה לקדם את זה. אבל אני שוב אומר, מי שמונע ומי שגם גורם לכך שאני נהל על רמת דוד כל הזמן, זה רט"א, רשות התעופה האזרחית. גם בתקופת המנכ"לים הקודמים, גם בתקופת המנכ"ל הנוכחי, הם פשוט נעולים על הפתרון של רמת דוד, והם לא מוכנים שמשרד התחבורה ייכנס לבדיקה. אתה יודע להסביר את סיבת הנעילה הזו על רמת דוד? כי גם, אתה יודע, אתמול בכנס, אם יש משהו שאני הבנתי, זה שהחסרונות עולות על היתרונות. אני מדבר על רמת דוד כרגע, אנחנו לא עשינו, לא התעמקנו בנבטים, אנחנו יודעים שבנבטים יש יותר יתרונות מאשר חסרונות, ורוצים את זה שם. למה הם נעולים על רמת דוד? כשאנחנו יודעים שיש נזק לחקלאים ונזק... אני גם אמר לי שמוליק זכאי, ראש רט"א. הוא אמר לי, אתה מפריע לנו עם הפתרון שלך. אמרתי, למה אני מפריע לכם? כי אתה עכשיו תסיט את כל הזמן הקצר שנותר לנו לכיוון הבדיקה שאתה רוצה, וזה יעכב את הקמת רמת דוד. אז אמרתי לו, אז מה? אבל אם זה יהיה יותר טוב, מה אכפת לך? הם רוצים מהר בשביל שאחרי זה נצטער. הוא היה הרי מנכ"ל נתב"ג לשעבר. אז הוא בלחץ, הוא אומר, נתב"ג הולך להיסתם, אני לא מוכן יותר לחכות. אז הוא חשב שאנחנו לא מבינים כלום, אז אמרתי, אתה יודע, בנתב"ג יש חונים באופן קבוע 70 וכיום אולי 80 מטוסי מנהלים. הם תופסים לכם סלוטים, אין לכם זמני נחיתה פנויים, רק בגלל מטוסי מנהלים, תעביר אותם למקום אחר. אין ספק שצריך שדה משלים, את זה אנחנו לא מתווכחים. אבל זה שהם ממהרים כדי לעשות ולא חושבים על העתיד, זה פשוט לא יאומן. נכון, והסיפור הוא שרט"א כבר לא יכולה לרדת מהעץ, היא נעולה על זה, ואין נימוקים ענייניים יותר. אצלם הכל נמדד בכמה מהר נוכל לקדם. אז נראה להם שרמת דוד זה הכי מהר שאפשר. ואני אומר, זה לא הולך רק על מהירות, זה גם הולך על פתרון נכון. אגב, אנחנו תוך 10 שנים יכולים להיות טבעיים מלאכותי. אותה מידה בדיוק. אנחנו תושבי העמק, ושוב, יש כאלו שבעד, ואני מבין אותם, יש כאלה נימוקים כלכליים מרמת דוד, ומקומות פרנסה, ושמעתי את ראש עיריית נוף הגליל, ואת ראש עיריית עפולה, הכל בסדר, הכל טוב ויפה, בסופו של דבר אנחנו צריכים להכניס טוב לראש שלנו, שבעוד 50 שנה אנחנו נצטער על כל דונם של חקלאות שוויתרנו עליו, נצטער על זה. אני רוצה להודות לך. זה גם נכס נופי והכל, זאת אומרת, העמק הוא חלום. כמו שאמרו בכנס, העמק הוא של כולנו. הוא לא רק של התושבים שגרים. זה נכון, ריאה ירוקה במדינה, עמק יזרעאל, מחיפה ועד הגלבוע, אנחנו צריכים לשמר אותו כזה. למען הגילוי הנאות, אני אומר שיש לי גם קרובי משפחה שגרים בעמק, אבל לא בגללם מצאת את האי בטירת הכרמל. לא בגללם, להפך, אני האדם האחרון שאפשר להגיד עליו שאני נימבי, כן, not in my backyard. כי אני גר מול הפתרון שאני מציע זה ממש מול הבית שלי. בכרמל המערבי אני גר. אז אני אראה את המטוסים האלה ממריאים ונוחתים כל הזמן, אבל עדיין אני אומר זה הפתרון הנכון ברמה לאומית. דרך אגב, אנחנו כולנו עובדים בהתנדבות, אין לנו אינטרס אישי פה. אני יצא לי לשוחח כמה דקות עם דוב רוזן אתמול, וגם איתכם. איש נהדר, איש נדמה שהוא באמת מגיע כשליחות, כי הוא חושב שאנחנו עושים טעות. נכון. והנה אנחנו נתנו לכם את הבמה, והבמה החשובה הזאת, ואולי אנחנו גם נשמור על קשר. מצאנו גם את הפתרון של איך להוזיל את זה, כלומר הבאנו את כל אנחנו מגישים את זה על מגש של כסף. אתה אמרת ירון, הם נעולים. הם נעולים ואנחנו צריכים למצוא את המפתח כדי לשחרר את הנעילה הזו. בדיוק, אבל אני אומר בוא נשתף, מה שאני רוצה לסיים את השיחה פה, כל ראשי הערים בצפון צריכים להתאחד מול חלופה צפונית ולא דרומית,
ויש חלופה צפונית מעולה, שהיא עולה על כל חלופה יבשתית אחרת. אם המדינה יגידו לנו שבצפון חייב לקום שדה, אנחנו נגיד שיש פתרון אחר. עם מלאכותי בים. מרמת דוד. ירון... מצאנו גם את המיקום האידיאלי. אין יותר טוב מזה. ירון חנן, מרכז צוות המומחים לחלופת שדה התעופה באים מלאכותי, מול טירת הכרמל. אנחנו נשמור איתכם על קשר בכל התפתחות שהיא. תודה רבה לך. תודה לך, רן, כל טוב. להתראות. פרסומות. מדברים ברדיו.